אנחנו לפרשת הטרדת הסוהרות בידי מחבלים בבתי הכלא. שירות בתי הסוהר פותח בחקירה פלילית בעקבות החשיפה של לירן לוי כאן בחדשות 20. לירן לוי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, אמיר. אז אתמול סיפרת לנו שתהיה בדיקה, והיום אנחנו כבר עוברים לשלב החקירה הפלילית. בדיקה ראשונית שקצין ממונה משב"ס עשה, מאוד ראשונית, פחות מ-24 שעות, הוא מבין שהכדור הזה לוהט מדי, עם לא מעט דברים כנראה שהם מגלים במהלך הבדיקה, או מחליטים להעביר את זה לחקירת משטרה פלילית, צריך לומר, חקירה שתתנהל ביחידה לחקירת סוהרים, שמסונפת ליחידת להב 433 של המשטרה. אנחנו השבוע פוצצנו, חשפנו את הפרשה הזאת. היום הבאנו עדות נוספת של סוערת בתוך שב"ס, בחלק גלבוע. בלתי יאומן הדברים שהיא מספרת. בואו נשמע. אני הייתי הראשונה שעטפתי את הדברים, אוקיי? אני הייתי הראשונה שהייתי הולכת ומדווחת שהוא היה מבקש שהסוערת הגבוהה והיפה תבוא לעבוד. את היא קטינה בזכותי, את ככה, את פה, את שם. הייתי הולכת ומדווחת. מי אמר את זה? ולא, ואת התייחסי, עטלה. עטלה הוא מחבל מהפתח, אסיר עולם ממנהיגי המחבלים בחלק גלבוע. נון, סוערת בכלא, החליטה לספר לנו מה חוותה שם לאחר ששמעה את סיפורה של יוד, חברתה הסוערת. עדות שחשפנו כאן. הייתי סוערת בביטחוני, והייתי שונאת לעבוד שם, ואומרת שהבן אדם מציק לי, ומציק עכשיו. הוא היה כל הזמן עובר וסגנון כאילו נוגע בי, אוקיי? כאילו בטעות. עכשיו, פעם ראשונה אמרתי, טוב, יכול לקרות דבר כזה שזה בטעות, אבל פעם שנייה ופעם שלישית ופעם רביעית, כאילו, מה קורה? מה קורה? ושהייתי הולכת ומדווחת, די, אני תכתי, הוא שם פגר, הוא פה, הוא שם, הוא זה, הוא זה. למי היית מדווחת? לקצין מודיעין. מה שהייתי באה ואומרת, היא וחברותיה הרגישו שלא הייתה להן אוזן קשבת, והן לא הבינו מדוע המפקדים שלהן התעלמו מהתלונות. יש שם משהו בטריח, שאני לא יודעת מאיפה הוא התחיל, לא יודעת למה הוא התחיל, לא יודעת למה לבן אדם שיושב על מאסר עולם יש כל כך הרבה פריבילגיות, וכשלא מעירים לו, אוקיי, אני לא מאשימה אותו, אני באמת אומרת לכם שאני לא מאשימה אותו, אני מאשימה את הקטימונים. לאורך השיחה מעלה נון שוב ושוב את המצוקה שלה ושל חברותיה, ומספרת שהן הרגישו שהמפקדים שלהן משתמשים בהן. היו שמים אותם שם בכוונה, גם באגף של החמאס שמו אותי בכוונה. הלכתי, אמרתי, תקשיבו, נכנסתי לאגף של החמאס, איזה אסיר אחד על כיסא גלגלים אמר לסוהר שהיה איתי, למה אתה מביא אותה כל שעה שתבוא כל רבע שעה? הלכתי ודיווחתי על זה, הכניסו אותי לעבוד שם בכוונה. עכשיו הלכתי למפקד שלי ואמרתי לו, תגיד, כאילו, שהשתמשו באמא שלהם בתור אובייקט מיני, למה אני צריכה כאילו לשרת את האינטרסים? למה? למה? למה זה מחבלים? מתנערים מכל דבר, פשוט מתנערים. אני יכולה להגיד לך שבתור בחורה חוויתי שם דברים נפשיים לא קלים, איומים. שאסיר יותר חזק ממני, שמה שאסיר יגיד זה מה שיהיה, שאני לא מרגישה בנוח, שמטרידים אותי, ומה? למה? למה מה שאני אומרת נעלם? למה מה שאני אומרת נכנס מתחת לשולחן? למה הופכים אותי ללא בסדר? אני בעייתית? תשמע, שומע את העדות הזאת, לירן. הבטן מתכווצת. משתמשים בסוהרות כאובייקט מיני אל מול מחבלי חמאס בבתי הכלא. מה שעוד יותר מקומם בסיפור הזה, זה העובדה שכשאתה מפוצץ את הפרשה הזו בראשית השבוע, יום שני, אני רוצה להראות לצופים שלנו איך הגיב דובר שירות בתי הסוהר בציוץ בטוויטר על הפרסום הזה כאן. הנה הדברים. אתה מצייץ את דבר החשיפה, סוהרות בשב"ס הוטרדו מינית על ידי מחבלים, לאחר שנכפה עליהן להשתבץ באגף ביטחוני, הסיפור המלא בשמונה בערב, ודובר שירות בתי הסוהר, הבלים, ובעיקר עבודה לא עיתונאית ולא רצינית. אני מניח שהיום כבר הוא מתנצל על הדברים. אם אפשר לומר מתנצל, יש שם איזושהי התנצלות רפה, נאמר בטוויטר, היא לא חד משמעית, צריך לומר, כמו הדברים הקשים שהוא כתב כאן. תראי שמה, בסופו של דבר, אנחנו עיתונאים, מה יש לנו אם לא את השם שלנו ולא את האמינות המקצועית שלנו, ויש פה בכלל התקופה האחרונה דוברים, לא רק הוא, צריך לומר, שהם מרגישים בנוח להשתלח בעיתונאים כאילו אין מחר. אני חושב שהדבר הזה צריך להיפסק, ואני חושב שצריך לעבור מכאן מסר חשוב מאוד לכל הדוברים, ואולי דוברת אחת שיכולה לשמוע של גוף מאוד גדול
גדול שיכולה לראות את הדוגמה הזאת וללמוד מזה, אולי להיזהר בלשון, וגם ללמוד אגב, כמו שהוא עשה ככה, קצת לתקן ולרכך את המכה. אז זה כמובן בסוגיה הזאת שהיא חשובה, אבל חשוב הרבה יותר, לירן, הסיפור הזה של הסוערות, ובשבוע הבא גם דיון בכנסת, נכון? דיון בוועדת הפנים בכנסת, ויכול להיות שבשבוע, מה זה יכול להיות? בשבוע הבא אנחנו נמשיך להביא עדויות נוספות, אנחנו ממשיכים לקבל עוד ועוד עדויות, אנחנו מבינים שמדובר בתופעה, לא פחות, המשטרה תצטרך כאמור לבדוק את זה, ואנשים יצטרכו לתת פה את הדין. אנחנו דווחנו היום שבשלישי הקרוב לוועדת הפנים תגיע גם נציבת שירות בתי הסוהר בכבודה ובעצמה לדבר שם, גם אנחנו נהיה שם, כמובן שאנחנו נמשיך להתקדם. כאמור, בינתיים חקירה פלילית, ואתה תמשיך ללוות את הסיפור החשוב הזה שחשפת לירן לוי. תודה רבה לך. תודה, לילה טוב.